אנשים, מה קורה? זה צ'ופם, אני מיכל, היום אני אעשה לכם סרטון שאני מאוד אוהבת לעשות, שזה מה בתיבת הדואר שלי. אז בואו נתחיל. אוקיי, אז מינרלס ישראל שלחו לי ממש סט שלהם. מי שלא מכיר את החברה הזאת, זה בעצם איפור מינרלי שהוא 100% טבעי והוא בריא לאור שלכם. כל המוצרים שלהם הם בתפזורת, הם מאוד אבקתיים. אני אישית לא אוהבת שזה בתפזורת כי זה לא נוח לי להשתמש בזה, זה כזה מתפזר וכמו שאומרים all over the place. אבל מאוד הופתעתי מהמייקאפ הזה שהם הביאו לי, שקוראים לו Foundation Too Cool. הוא גם בגוון האור שלי, הוא ממש הסתיר לי את הפצעים ואת הדמומיות. יש לי אור שומני ואני חושבת שהוא מאוד מתאים לאור שלי. התשטש בקלות, הוא נותן כיסוי בין קל לבינוני וממש ממש אהבתי אותו, אחד המייקאפים הכי אהובים עליי. הם הביאו לי גם את הפינישינג פאודר שלהם, שזה בגוון 300 סמוד קרימינל, שבעצם זאת פודרה שקופה שהיא מקבעת ממש מצוין, אני תמיד שמה אותה אחרי מייקאפ נוזלי. וכן, אפשר להגיד שזאת פודרה מאוד מוצלחת גם לעשות בייקינג. והם הביאו לי סומק שלהם בגוון ורוד כזה שקוראים לו היי ג'וד, זה מספר 124, ורדרד מאוד עדין, סוג של בייבי כזה, והוא מאוד מנוצנץ, אבל הוא נראה ממש טבעי. דרך אגב, כל המוצרים עכשיו עליי, אם אתם רואים את הסומק או שאתם לא רואים, לא יודעת. האיפור שלהם מאוד עמיד דרך אגב, אני עכשיו נוגעת במייקאפ ולא רואים אותו בכלל על האצבע שלי. והם הביאו לי גם 4 צלליות שלהם, אחד זה בגוון Child in Time מספר 85, תקשיבו, צללית מהממת עם Studio Fix Plus, אפשר ממש כאילו להרטיב את זה ולשים את זה על במדויק כדי שלא יתפורר על כל גלגל העין. כמו שאתם רואים זה כאילו צללית שחורה אבל הנצנצים הם סגולים, שזה ממש צללית מיוחדת. הנה, עשיתי לכם פה סוואץ'. והם הביאו לי את הגוון Out of Heaven, שזה מספר 216, שהוא ממש נראה כמו גן עדן, כי תראו, לבן, בהיר כזה, ניודי, עם מלא נצנצים. כל המוצרים שלהם שימרים, חוץ מהפודרה והמייקאפ. והם הביאו לי גם את הגוון זיגי סטארדסט, שזה מספר 79, שזה לבן יותר בהיר, שהוא מאוד כאילו ממש מנוצנץ. וואו, זה ממש יכול להתאים להיילייטר. והגוון האחרון שהם הביאו לי זה Last Curse במספר 104, שהוא בעצם די דומה לסומק, הוא ורוד סגלגל כזה. קיצר, אהבתי הכל, ממש היד שלי מנוצנצת עכשיו. אוקיי, ונעבור למה שוואו שלחו לי. אז וואו שלחו לי את הפודרת אבקה שלהם, שבלי להעליב, למי שכן אוהבת אותה, היא פשוט גרועה בעיניי. היא ממש לא מתפקדת כפודרה, היא לא מטשטשת טוב בכלל, כאילו רואים את זה על האור, היא גם מאוד זוהרת, היא נראית כמו היילייטר. ויש לזה פה ספוגית קטנטונת וזה מלא בחומר. בקיצור, ככה הפודרה נראית. היא מאוד לבנה והיא לא שקופה וגם יש בה מלא נצנצים. בקיצור, אני חושבת שזה מתאים יותר להיות היילייטר. הם שלחו לי שני עפרונות שפתיים שלהם, אחד אהבתי ואחד לא אהבתי. אז העיפרון שפתיים ועיניים רשום, שהוא בעצם עיפרון שמחדדים, הוא ורוד די ניודי בייבי כזה. אני אעשה לכם סוואץ' כרגיל. אז בעצם ככה הוא נראה, הוא מייבש את השפתיים, הוא לא נמרח טוב, צריך לשים עוד שכבה כדי לראות את זה, הוא עושה גושים גם. העיפרון השני שכן אהבתי הוא פיגמנטי, הוא די עמיד, אז כמו שאתם רואים הוא בגוון בורדו אדום כזה, הוא מסתובב, אז אם אתן מחפשות משהו זול זה בהחלט יכול לעשות את העבודה. אוקיי, והם שלחו לי גם פלטה צלליות שקוראים לה נצנצים, הפלא ופלא, זה הכל פה נצנצים. הצלליות מאוד מתפוררות, הן לא נתפסות על העין, צריך להשתמש באיזשהו פריימר נוזלי או פיקס פלאס. המרקם של זה הוא די ג'לי כזה, כמו שאתם רואים זה כן נתפס לי על האצבעות, אבל צריך לעבוד עם זה מאוד בעדינות. בהחלט צבעים שמתאימים לפורים. והנה סוואץ'. הם הביאו לי גם שני לקים שאחד אהבתי ואחד לא, זה אהבתי מאוד, זה מחזק ציפורניים מקצועי שהאמת הוא באמת טוב.
וכן, האמת שסיימתי אותו. והשני זה לק סגול חציל כזה במספר 357. הוא לא איכותי, הוא לא נשאר להרבה זמן, וצריך לשים כמה שכבות כדי שיראו אותו. וואו, גם שלחו לי כל מיני קישוטים לציפורניים, וגלוס כזה קטן שמחברים לפלאפון, וקישוטים נראה לי להגילים, לא יודעת, אבל זה מאוד נחמד וזול, ככה שאפשר להשתמש בזה לעבודות יצירה. וגרנדה שלחו לי גם זוג סנדלים, שתיים יותר נכון, לדעתי הן מהממות, תראו איזה יפה, ממש איכותיות, זה עשוי מגומי כזה מאוד מאוד חזק, ממש מתאימות לקיץ ונוחות רצח. אז אם אתם רוצים לזכות בזוג אחד מהסנדלים האלה של גרנדה, או בזוג הכחול הזה, או בזוג החום הזה, יהיה לכם את כל החוקים בקופסת המידע כאן למטה. טוב, אז אני מקווה שתשתתפו בהגרלה ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!